יש שני איציקים, שניכם איציק, אז אגיד גם את שם המשפחה. איציק צרור, שמי איציק צרור. אני שירתתי בשנתיים הראשונות שלי בחטיבת גולני, ולאחר מכן, בגלל בעיות שהיו לי בבית של אמא, נאלצתי לעזוב את החטיבה. מה היו הבעיות? תוצאה מזה שאבא נפטר ואמא די לבד, אישה מאוד מבוגרת, ואין מי שיטפל. אתה אח הצעיר איציק? יש לי אח יותר צעיר. אז עברתי לחטיבה שהיא גם חטיבת חי"ר, אבל מילואים. ותפקדתי כחייל חי"ר, סמל מבצעים, עם כל מה שקשור בחי"ר. כלומר, לא נותקתי לגמרי ממה שעשיתי לפני כן. כשעמדת לגמור את הצבא, חשבת כן לחזור למשק, לא לחזור למשק, היו לך שיקולים? מה היו השיקולים? כשהגיע באמת הזמן שידעתי שאני מגיע הסוף של השירות, אז לא היו לי שיקולים לכאן או לכאן, ידעתי שאני חוזר למשק. למה? כי הרגשתי שאני רוצה לחזור למשק. למה? אם אתה יכול להגיד למה? טבעי שאדם צעיר עומד בפני אפשרויות שונות. בייחוד אדם שיש לו מצד אחד המשק, הבית הטבעי, ומצד שני גם בית אחר. מה בכל זאת היה לך כל כך, מדוע היה לך כל כך ברור? הרגשת, קודם כל זו הייתה המערכת יחסים שלי פה עם האנשים, עם החברים הקרובים מאוד שלי. כי בסך הכל כשאני באתי הנה, זה לא באשמתי ולא באשמת, לדעתי זה התנאים הפיזיים, פשוט גרמו לי ליצור מערכת יחסים של חברים וגם של חברה, וכל מה שקשור בזה פה ולא איפה שגרתי לפני כן. ולכן הדבר הראשון שידעתי שיקרה לי זה שאני אחזור למשק. התלבטויות לכאן או לכאן היו לי, מפני שהרבה הצעות טובות, ובאמת הצעות טובות מאוד קיבלתי, אבל... הצעות טובות באיזה מובן? מבחינת זה של לא לחזור חזרה למשק ולחזור יותר לקרב המשפחה, להיות עם האחים, עם האמא, ועם אפשרות לצאת מהר ללימודים וכל מה שקשור בזה, בלי כל מיני עיכובים של כל המערכת החברתית כאן. כלומר, בבית ידעו מה הכיוון שלי. אבל מזה עדיין לא הבנתי, למה הכרחת לבוא הנה? אני חושב שקודם כל, הכי חשוב זה בגלל החברים שיש לי, ואין לי אותם בחוץ. מי הם החברים? החברים זה החברים שגדלתי איתם בעיקר. מבני שחר לשעבר? מבני שחר, וגם אורלי. וגם רציתי לחזור הנה כי בסך הכל די נקשרתי למקום. בעצם למה נקשרת? נקשרתי לאנשים כן ולא. מה כן ומה לא? לאנשים מסוימים, לסוג מסוים של האנשים. אתה יכול להגיד למי? למי? לא לך בשמות, אתה לא לך בשמות. כן, אני לסוג האנשים שיותר היו חמימים אלינו, יותר היה אכפת להם לשמור על קשר יותר קרוב אלינו, ולא ראו אותנו ופשוט התעלמו כל מיני כאלה דברים. זה מתחלק לפי גיל במשק? היחס שקיבלנו? לא, לא דווקא. לדעתי זה פשוט עניין של אישיות, כי יש חבר'ה צעירים שבאמת ראו אותנו ולא, כלומר לא שמרתי איתם על קשר. ויש אנשים שדווקא מבוגרים יותר, ואיתם כן שמרתי על קשר. ונתנו לי הרגשה אחרת, בכיוון מחשבה שונה לי. ובסך הכל מה שגרם לי, אני חושב שהשנים שאני הייתי פה תלמיד, והתקופה של השירות בצבא, וכל המפגשים החברתיים שהיו לנו פה בימי שבת, והניסיונות של ועדת בנים לקרב אותנו למשק, אני חושב שזה עשה את שלו. וזה בעצם מה שעשה לי להרגיש ולהחליט שאני רוצה לחזור הנה אחרי השירות הצבאי. כמה זמן אתה כבר מהשחרור? כמעט חודשיים. איפה אתה עובד? אני עובד ברפת. טוב לך בעבודה? טוב מאוד אפילו.
יש לי סיפור. יש לי כבר, אני מרגיש שסומכים עליי, יש לי כבר, אני עושה פה ושם כמה תפקידים. אני רוצה להשקיע, בגלל זה אני יותר נהנה. טוב לי ברפת. גם הצוות הוא צוות נהדר. אתה מרגיש עם קשיים? כן, יש לי הרבה קשיים. יש לי גם הרבה כאבים שבאים מבפנים. לדעתי, אני קורא לזה טיפול לא נכון בבעיות של המסגרת שלנו, של שחר. דבר. אנחנו חוסכים על איציק. אל תסמוך עליי, אני מנהל את הרעיון הזה. זה בסדר, אני לא אפסק על אף אחד. אני מרגיש, האמת היא שעד י"ב, עד סוף י"ב, אני הרגשתי שממש אני מקבל פה כמעט כל מה שאמא יכלה לתת. כלומר, קיבלתי יחס שווה מאוד למה שמקבלים פה בני המשק. אבל לקראת סוף י"ב התחלתי להרגיש שבסך הכל די מפספסים אותנו. היום זה יותר במשך השירות הצבאי. בכל מיני... אני מאמין שאנחנו קצת יותר רגישים בכל מיני תגובות שלנו בוא נאמר, אם קורה מקרה שאנחנו קצת לא מטפלים בנו נכון. אני מנסה כדי שזה לא יהיה קיצוני מדי. לא פעם, כהרגשה שלי. ישנו גם עורך, אתה מבין, אבל אני מרגיש היום אני מרגיש שבסך הכל מטאטאים אותנו מתחת לשטיח. מי? המזכירות. אופן הטיפול בנו הוא לא נכון. אנחנו לא שווים בעיני המזכירות. ככה אני מרגיש ואני בטוח שזה ככה. זו הרגשה שלי, וכל הדברים האלה... איך אתה מוצא מרגיש את זה? זה כל מיני דברים ונושאים שהיינו אמורים להיות מטופלים על ידי המזכירות ועל ידי ועדת בנים, ודברים שלא באו לידי ביטוי. שבעצם הם הדברים החומריים האלה, הם הדברים שבסך הכל מרכיבים את ההרגשה שלנו. למשל? כי אנחנו לא נולדנו פה ואין לנו פה גב של הורים שיכול לעשות את המלחמה בשבילנו. היום אם לי או לאיציק יש בעיה, או לכל אחד אחר משחר, מי שיכול לתת לו את הגב זה החבר'ה שלנו. או אנשים שפה ושם יסכימו איתם. ואף אחד לא יעשה לנו פה את המלחמה, ככה אני מרגיש. על מה צריך להילחם בעצם? על מה? אני מרגיש... אני לא יודע, בסדר, אני אתן לך דוגמה. אני אתן דוגמה שהדברים יהיו ברורים. יש פה חבר'ה משלנו שמשוחררים כבר חודשיים פלוס. החבר'ה האלה מחכים לחדר. סוחבים, לא אכפת להם, מבינים שיש בעיה של חדרים במשק. והתפנה חדר לפני שבועיים, וכמו שאנחנו הבנו, והבנו לפי תקנון שיש בשפעים, ולפי מה שנתנו לנו להבין, החדר הזה מגיע לאחד מהחבר'ה שלנו. והמזכירות, ואני רוצה להגיד עוד משהו. לאורך כל הדרך שהשתחררנו, ידענו שמירב והילד מהמשק, שתי בנות משק, עומדות להשתחרר בקרוב. וכל הזמן היה לנו החשש שברגע שהם ישתחררו הם יטופלו יותר טוב מאשר הטיפול של המזכירות או של ועדת בנים יהיה בנו. זו הייתה הרגשה, אבל כל הזמן ניסינו לדחות את זה ככה לצד, על מנת שלא להתאפס בזה ולא להאמין בזה. ובאמת הגיע המקרה שהחדר הזה התפנה, והחליטו, המזכירות החליטה, המזכיר החליט שחשוב יותר לתת לאחת מהבנות האלה את החדר ולא לאחד מהחיילים שהשתחררו משחר. אני לא יודע, אותי זה ממרמר, אני מרגיש שגם לנו יש בעיה כאן. אני מרגיש שכמו לאותו גורם שהיה אמור לקבל את החדר, היה חשוב לקבל את החדר, באותה מידה היה חשוב שמירב תקבל. אני רוצה להגיד שלא רק הנושא של החדר, זה בעצם הקש ששבר את גב הגמל, מה שנקרא. כי זה מערכת של דברים שהתאספו והתאספו,
ומערכת של רגשות שכל הזמן... אבל מה הרגשות האלה? זה רגשות של, אתה יודע, קשה נורא להעביר את זה, אבל אתה מרגיש שאפשר לדחות אותך כל הזמן. שאתה גורם שלא כל כך חשוב לטפל בו כמו שאפשר לטפל בגורם בבני המשק. לעומת בני המשק? לא, בדיוק. ויש לזה הרבה דברים. אני רוצה לשאול אותך שאלה. כן. יש לכם בנות ובנים שהשתחררו כבר קודם. ואני לא הרגשתי, נניח שמבחינת דוגרי אני אומר לך, אני הייתי מזכיר. הייתה לי בעיה לטפל אם היה לי חדר, לא היה לי חדר, זה לא תמיד היה לי, כן? אבל לא הרגשתי אף פעם בעיה מיוחדת, יכולתי להגיד לבן הזה אתה תחכה או לבת הזאת אתה תחכה, כי אין לי באותו רגע. לא הייתה לי אף פעם הרגשה יש לי איזו מודעות של קיפוח. אבל כן הייתה לי הרגשה שאני מתורגם כמקפח, אתה מבין? שלא היה על דעתי אפילו שאני מקפח. קל היום להגיד את זה כי אני היום לא בתפקיד, אבל אני הרבה מאוד פעמים, למשל, אני אתן לך דוגמה קלאסית שאני זוכר עכשיו שהיא לא כל כך מחייבת. אני זוכר פעם באו אפילו, אני לא זוכר מי מהחבר'ה שלכם, פעו אליי אמרו, תשמע, מרכז הרכב, לא נתן לנו רכב, כעס וזה. ואמרו לי בנוסח, כן, אותנו מקפחים וזה. אני חומם, הולך למרכז הרכב, אני רוצה לראות את הרישום שלך. תשמע, אני לא מסכים. אני שומע משחר שאתם מקפחים, אני רוצה לראות את ספר הרכב. אני לוקח את ספר הרכב. דוגרי אני יכול להגיד, היה שם יותר שחר מאשר 80% מהקיבוץ, ולא על יום אחד. כלומר, יש כאן מציאות אובייקטיבית אחת. מה אתה רוצה ממני? תסתכל על הפנקס, תגיד אם אני מקפח. אבל עובדה שאני חשתי אצל החבר'ה משחר, הרגשה של קיפוח, אפילו אם לא התכוונתי. שאלה שאני שואל, היא לא פירוט המקרה או המקרה הזה, אלא אולי יש כאן איזושהי נכונות מוקדמת לקיפוח, להרגשת קיפוח לא מוצדקת. או אולי מוצדקת, אני לא יודע. אני פשוט יכול לתת לך דוגמאות, והרבה יש, של ההרגשות האלה שבסך הכל יש להם ביסוס. אתה בטוח? כן. יש להם ביסוס לדעתי. יכול להיות שאני טועה מצד גורם שיבוא ויסתכל בצורה אובייקטיבית על הדברים. הנה, אני מדבר איתך, אני מזכיר לשעבר. אני חושב אני ככה מרגיש, אני מרגיש שאנחנו מקופחים. במה? אני אתן לך דוגמה, כשהגענו לסוף י"ב, יש מנהג, ישנה החלטה שבני י"ב מקבלים רישיונות. כשאנחנו הגענו לי"ב, אנחנו לא קיבלנו רישיונות. מכרו לנו סיפורים שלא נותנים, החליטו לתת רק אחרי צבא. שנה אחרינו מנגו קיבלו. למה? מי? מנגו קיבלו. כן. למה? יכלו להגיד לנו, תשמעו, אנחנו לא סומכים על זה שאתם תחזרו הנה בסוף השירות שלכם. אנחנו לא יודעים, היינו מבינים, אבל למה למכור לנו כאלה סיפורים? ואנחנו האמנו. אנחנו האמנו. כן. שזה באמת ככה. ועד היום אנחנו שואלים למה עושים לנו את זה. אם אפשר לבוא לחברת הנוער היום, בסוף י"ב, להגיד להם, חבר'ה, אנחנו לא יודעים אם אתם חוזרים הנה. לא מוכנים להשקיע בכם ככה. בסדר, אבל לדעתי זה לא פייר לעשות כזה דבר, למכור לנו קודם כל סיפור. ולא שאני אומר שלבוא ולהגיד, תשמעו, אנחנו לא יודעים אם אתם תהיו פה, זה בסדר. אני גם בזה לא מאמין. אני מאמין שבזה שאתה לוקח לפה קבוצה מסוימת, שאתה לא כל כך בטוח, זה הסיכון שלך. ומה שאתה משקיע, זה הסיכון שלך. אם אחד מהם יפרוש או שלושה או כולם, זה בעצם הסיכון. אבל אתה צריך לנסות ליצור מצב שכולם ירצו להישאר ולא להרגיש מקופחים. ולדעתי הטיפול בגורמים, בקבוצה שכזו, לדעתי הטיפול הוא צריך להיות הרבה יותר אינטנסיבי מאשר לכל קבוצה אחרת. כי עצם זה שלנו אין מי שיעשה את המלחמה בשבילנו, ומי שייצג אותנו כל הזמן, כי אנחנו מתביישים, אני אומר לך בכנות. לפעמים אני לא רוצה להישמע קוטר, ואני לא רוצה... אתה חושב שזה צריך להיות חוטר? לא, אבל
אני לא רוצה להיות, אני יודע שאנשים לפעמים מסתכלים על זה באור שונה. ואני בכוונה לא אומר שהקיבוץ עושה את זה, ואני בכוונה אומר שזה המזכירות, מפני שבימים האחרונים הנושא הזה של החדר עורר תסיסה נוראית בקרב החבר'ה שלנו, וממש לא אכפת לחבר'ה ממש להעמיד את הדברים ממש בצורה קיצונית, על מנת שבמשק ידעו מה שקורה איתנו. כי אנחנו פנינו ודיברנו עם חברים, וחברים לא יודעים מה קורה איתנו. יש להם את הרושם שאנחנו מקבלים את הטוב, כלומר את הטיפול הרגיל שכולם מקבלים. שאני אבין משהו. כתבו תקנון חדש והכל היה רשום. אז אם אתה בא וכותב תקנונים וכל זה, אז תלך לפי התקנונים. אבל לא שתבוא תגיד לו, תשמע, אני החלטתי ככה וזהו זה. לא, כי אתה צריך להסביר לבן אדם, כשאתה בא לבן אדם, אתה אומר לו משהו, אתה צריך להסביר למה ואיך. כי בסך הכל אנחנו חיים בחברה... זה נכון תמיד. אז תסביר בזה, ואם הבן אדם מקבל את זה, אז מה טוב. אם הוא לא מקבל את זה, אתה יכול להסביר לו עוד קצת וזה עד שהוא יקבל את זה. אבל לא לבוא ולסגור, להגיד, אני החלטתי ככה וזה. מבין? אחר כך הוא עשה עוד שיחה, הייתה עוד שיחה ביניהם, אז הוא אמר לו, תשמע, אני הבנתי את הבעיה וזה, אתם יכולים להגיע להסכמה ביניכם, בין יוסי לבין הילד, אתה מבין? אז אתה רואה את זה. אז היה יכול להיות בהתחלה ככה, שהוא יגיד, תראו, תגיעו להסכמה ביניכם. וההחלטה שתחליטו, זה תהיה ההחלטה הכי יפה שיכולה להיות. אבל זה לא היה ככה. טוב, אז זה טיעון נניח לצורת דיבור או צורת טיפול בדבר. אבל אני הבנתי שהבאתם את זה כדוגמה אחת. אבל הדוגמה מבטאה איזושהי חוויה של קיפוח. איזו הרגשה של קיפוח. בוא נגיד לך, אתה יודע מה, אני כבר שונא את המילה קיפוח. שונא אותה, ממש שונא אותה. כי כל דבר שאני אומר, אומרים לי קיפוח, קיפוח, קיפוח. אתה יודע מה, אני לא מרגיש בכלל מקופח. בכלל לא מקופח ולא מופלה ולא מה שאתה רוצה. אבל זה לא משהו מדבריך. זה עניין של הרגשה, אני לא יודע. אתה יכול לקרוא לזה בצורה אחרת. אני גם מרגיש, אתה יודע מה, לאיציק היה את החוג שלו, של אנשים במשק שטיפל בו בצורה יותר יפה. הוא לא טופל, אפשר להגיד שאת הדברים שהוא הצליח להשיג פה במשק, הוא השיג לא דרך ועדת בנים. אני רוצה שתסביר את זה. אתה יכול להסביר מה שהוא אמר לי? ואין פה, איפה? אני אסביר לך. אני אגיד, איציק עבד במפעל. במפעל יש אנשים שאפשר לקרוא להם אנשים שיש להם מילה במשק, שיכולים להזיז דברים מהר מאוד, מאשר שאני אגש, לא יודע, לחוגים שאני מכיר אותם, במידה ותהיה לי בעיה. ואני מאמין שלי ייקח קצת יותר זמן עד שאני אשיג את מה שאיציק ישיג. איזה הישגים? חומריים? כן, חומריים, כן. למשל, פשוט לא מתמצאת הם הביאו דוגמה של השיכון עכשיו. אם זה החדר, אם זה... לא יודע, זה דברים שקרו לנו תוך כדי השירות, אתה מבינה? ואני מבין אותו, גם אני הייתי משתמש באותם אנשים אם הייתה לי אפשרות כזו. כלומר, אני רוצה להבין. אז לכן אני מאמין לאיציק נתנו את ההרגשה שהוא... אבל למה זה צריך להיות ככה? לא נתנו את ההרגשה שיש מי שדואג לך, אל תדע. אתה מבין, אז נתמזל מזלו והוא עבד לפני כן. זה בעיה, אולי זה קשור בנכונות של לא לתת. לתת? כן. למה יש נכונות לתת? אני לא יודע, אני שואל, אני בכוונה מציג לא, אני לא מוצא כל אני אתן לכם דוגמה. זה נכון שיש כל אחד, כל אדם במשק, הוא גם שייך לתת קבוצה חברתית. מישהו דרך הענף, מישהו, מכל מיני צורות. אני מכיר את זה מצוין, כי שיש לי נניח 4 בנים משלי, אבל יש לי מאומצים שהם גם כנכדים. ובהחלט, נניח אם תהיה להם בעיה, אז אני מתאר לעצמי שאני אהיה מעורב. אבל אני מודה כשאני מסתכל, אז זה הרבה מאוד תלוי במה שקורה לאדם אישית, פחות מאשר בחוויה הקבוצתית, למי הוא היה שייך קודם. אני רוצה לבדוק את זה מנקודה אחרת. ההתרשמות שלי,
ששחר, למרות שנמצאת פה הרבה שנים, חלק מכם 8, 9 שנים נדמה לי. 8 שנים. בטח. 3 שנים צבא, 4 שנים עכשיו בשנה השנייה. לא, כבר שנה שמינית. התחלתם טקסט פה? אני התחלתי שנה אחריהם. לא, אתם התחלתם חטא? ט' התחלתי. עכשיו, אז חלק, הייתי אומר, אני מרגיש שהוא מעורב במשק, אבל חלק יש לי הרגשה שגם, אני אתן לכם דוגמה, הייתה מסיבת חנוכה של הדור הצעיר, אחרי מסיבת החנוכה במשק. הייתה מסיבת חנוכה בלילה של החבר'ה הצעירים. אני, כיוון שידעתי שאני צריך לעשות אתכם רעיון, לא ידעתי עם מי, אבל ידעתי שאני רוצה לטפל בבעיה. הלכתי לבדוק. ראיתי שמעט חבר'ה מכם היו במסיבה, של צעירים. אמת? נכון, אבל יש לזה סיבה. לי בכל אופן. לא חשוב, אני אספר לך דוגמה, במקרה, הסבר. אתה רוצה ממני הסבר? למה אני לא הייתי? לא, למה אתה אישית אם זה לא מעניין, אישית הלכת עם נערה. לא, זה לא קשור. לא, אנחנו מה שקורה, אנחנו יש לנו הורים בחוץ, ואנחנו משתדלים שכל פעם שיש חגים חשובים כאלה, כמו פסח, חנוכה, דברים כאלו, ראש השנה, אנחנו משתדלים להיות בבית עם ההורים, עם המשפחה. בטוח שגם כל נער פה, בחג כזה, הוא נמצא עם המשפחה בבית. אצלנו זה קצת רחוק המשפחה, אנחנו רחוקים, תל אביב, חיפה, ירושלים. אז אנחנו משתדלים בחגים להיות עם המשפחה. יש גם כסיבות... אני אשאל לכם שאלה צדדית. הקשרים שלכם עם משפחות, כשעזבתם אותם כנערים, התחזקו, נחלשו, מה קרה? התחזקו מאוד. מתי? עכשיו. כי כשאתה נמצא בבית, אז אתה רואה את זה כמובן מאליו שאתה בבית. כשאתה נמצא קצת רחוק מהבית, יש לך יותר געגועים בבית, יותר חשוב לך מה שקורה בבית, כי אתה לא נמצא באופן שוטף בבית, אתה לא מעורב בכל מה שקורה בבית. אז אתה מתעניין יותר בזה. זה מה שגורם לך להרגיש מקורב יותר למשפחה. כן, מה אתה אומר? אצלי הקשרים בבית הם היו קרובים כל הזמן, כי גם כשהגעתי הנה אני הייתי אחד הטיפוסים הכי בעייתיים מבחינה הזאת, כי אני כל שבת כמעט רציתי להיות בבית. באמת הייתה הבעיה. אבל אני מאמין שהקשרים נשארו אותו דבר, רק שהם יותר רגשיים, מפני שהריחוק לדעתי יצר וגרם את זה. בסך הכל אני לא ממש שהתקררו, לדעתי אפילו הקשרים אפילו התחזקו. עם המשפחה. עם המשפחה. עכשיו יש לכם שאלה, ואל סביבת החיים של המשפחה, אל השכונה, אל הרחוב. נחלשו. כי פעם כל מה שהיה לי זה היה, כשהייתי גר בבית, אצל ההורים, אז רוב הזמן הייתי בא עם החברים שלי בחוץ, בשכונה. עכשיו כשאני נוסע הביתה, אז אני נוסע לראות את ההורים שלי ורק את ההורים שלי. אחרי שאני יוצא מהבית של ההורים שלי, אז אני כבר לא רואה הרבה חברים. זה רק עניין שפשוט זה רק מרחב גיאוגרפי, או קרה משהו, אתה השתנית, השכונה? אני השתנית. באיזה מובן? כל המובנים, תראה, לפי דעתי אני חושב ככה, יש הבדל בין החבר'ה שגרים בקיבוץ לבין חבר'ה שגרים מבחינת קו מחשבה ורצונות ושאיפות. תסביר את זה קצת, בחור בגילי, כשהוא גומר צבא, כשהוא גר בעיר, מתחיל לחשוב יותר על חיי משפחה, יותר על פרנסה, יותר על איך להקים את הבית, איך להרוויח יותר כסף, יש הרבה מחשבות, בילויים וכל. אני פה, אני גר בקיבוץ, את העבודה יש לי, את הפרנסה יש לי, את האוכל יש לי, את הכל יש לי. אני פחות חושב על הדברים האלה. על מה אתה חושב? אני חושב יותר על אם אני אלך ללמוד, או אם אני אמשיך לעבוד במקום הזה או אחר, אם אני חושב להישאר בשפעים או לא, אבל לא חושב יותר על משפחה או על דברים כאלה. זה נראה לי דבר יותר רחוק מאשר... אתה רוצה לעשות משהו פה? אם אני חושב על דברים אחרים?
אני כשהשתחררתי, עוד לפני כן, בסך הכל היה לי יותר כיוון, כי אני היום עם חברה. אז היחסים והמערכת קשרים שלי איתה, וגם קצת יותר מחייבת ודורשת מחשבה משותפת, וכיוון קצת יותר רציני מאשר פחות אכפתיות. כי התוכניות בסך הכל צריכות באיזשהו מקום תמיד ללכת ולמצוא את השיתוף ואת העמק השווה. אז לכן אני באתי לפה כשחזרתי, כלומר כשהשתחררתי, אז היו לי יותר תוכניות מוגדרות, מה אני רוצה מעצמי, מה אתה רוצה מעצמך? אני חשבתי לעצמי שרצוי מאוד שאני אצא ללמוד ולא אחשוב על טיולים למיניהם וכל מיני כאלה דברים. חשבתי שאם אני אצא ללמוד זה יהיה באמת הדבר הכי טוב, ולעשות את זה תוך שנה, או לנסות לשכנע במשק שזה מה שכדאי שיתנו לי וירשו לי לעשות. ומאוחר יותר, אני יודע, למצוא את הבית ולהקים אותה עם אורלי, יחד. זה בסך הכל היה הכיוון שלי. אם הדברים ישתנו, אז נשתנה בהתאם, אבל זה בסך הכל היה הכיוון. עכשיו, חשבת על בית, על קיבוץ כבית, הלוא אתם יכולים יותר לשקול את זה נניח במובן מסוים מאשר בני קיבוץ. מה אומר לך להקים, נניח, לחשוב על בית במושגים של קיבוץ או במושגים לא של קיבוץ? מה זה אומר לי? כן. אני רוצה להגיד לך את האמת, אני די מתלבט. יש לי קצת התלבטויות. אני לא יודע אם אני רוצה להישאר בקיבוץ. אני אוהב את הדרך חיים הזו, אני מאמין בה, אני גם אני נהנה ממנה, וזה מה שחשוב. ממה אתה נהנה? אני נהנה מאורח החיים הזה, אני נהנה מהשקט, מהשלווה הזו, מעצם הרעיון בכלל. אני מאמין שבמסגרת חיים כזו אתה יכול לעסוק בעיקר ולא בטפל. מה זה העיקר? זה רעיונות שאתה מאמין בהם. ולעשות למענם בפחות. ולא להתעסק בדברים שהם תפלים, שהם בסך הכל דברים שהם ארגוניים יותר. לפחות נותנים לך למשל את הזמן להתעסק עם מה שאתה כן רוצה להתעסק. עכשיו, אני די מתלבט אם שפיים זה באמת המקום שאני רוצה להיות בו, או שמקום אחר, אבל גם קיבוץ. על זה אני עוד לא יודע אם... למה אתה מתלבט בשפיים? אני מרגיש שהיום בשפיים ישנה קבוצה של אנשים שמנהלת את המקום הזה, ממש בצורה כמעט דומיננטית. זו הרגשה שלי, יכול להיות שאני טועה. ואין פה מספיק אפשרויות או לתת צ'אנסים. אני מאמין שכן יש, רק לא מוצאים אותם. אתה פחות יכול להגיע לאפשרויות לארגן, לעשות יותר דברים, לנסות ליצור. לא נותנים לך יותר לחשוב. אתה מגיע פה לדעתי למצב כזה שאתה די נרדם מבחינת המחשבה, מבחינת העשייה, מבחינת לעשות, מבחינת לרצות לעשות ולשנות ולנהל ולייעל. מבחינה זאת היית הולך לקיבוץ צעיר? כן. זה אחד, אני גם רוצה ליצור, אתה מבין? ואני מרגיש שפה כל הזמן עומד מישהו עם האצבע ככה. אתה תצא לשנה שלישית? אני חושב שכן. ואני מאמין שאני אעשה את זה בקיבוץ צעיר. טוב, זה היה מקובל. כי אני רוצה לראות את ההבדל. לי חשוב להרגיש את ההבדל הזה. על מנת שזה באמת מה שייתן לי להחליט. לשנות לשנות. מה אתה אומר את זה? בקשר למה? בקשר לדברים, למשל, אתה גם כן חושב כמוהו על שהדרכים הן קצת חסומות, או...
יודע, אני עכשיו קיבלתי עבודה, אני עובד במפעל עכשיו, אני הולך להחליף במרץ את אליעזר בחומר גלם, אני אחראי עליו. וקיבלתי על עצמי עבודה שאני לא יכול לבוא אחרי כמה חודשים להגיד, טוב, אז אני נכנסתי לעשות משהו אחר. זה אחראית מאוד. העבודה לפי דעתי אחראית מאוד, כי אם אתה החלטת כבר לעבוד בעבודה הזאת וכל זה, אז אתה צריך להשקיע בזה ולתקופה קצת יותר ארוכה מאשר שנה וחצי. אז בינתיים אני רואה את עצמי פה בשפעים, נשאר פה עובד במפעל, מנסה להסתדר עם מה שיש. למה? למה אתה רוצה להישאר פה? אני באתי לפה לפני 8 שנים, אני כבר מרגיש שזה הבית שלי. אני מרגיש שזה הבית שלי יותר מאשר בחוץ זה הבית שלי. למה? כי אתה מכיר את החוץ. לא רק בגלל זה, קודם כל, אני כל כך הרבה שנים, וזה שבאתי לפה, שהייתי בגיל 15 באתי לפה. אז מה נושא? בגיל 15, תמיד זה, לפני זה הייתי ילד ממש קטן, אתה לא חושב הרבה שאתה מתחת לגיל 15. אבל אחר כך אתה מתפתח, כשאתה מתפתח באיזשהו מקום, עכשיו אני בגיל 23, 22 וחצי, אז נקשרתי מאוד למקום הזה. נקשרתי לאנשים מסוימים. אבל למשל, אתה מכיר את המציאות האחרת, אתה מכיר, המשפחה ודאי אומרת לך מה אתה הולך להיות קיבוצניק, דברים כאלה. איך מתייחסות המשפחות בכל זה? המשפחה שלי, הם מתייחסים לזה כאילו מה שטוב לך אז תעשה. אבל מה הם חושבים? לגבי קיבוץ? כן. המשפחה שלי, אני מספר להורים שלי, לאחים שלי, לכל מי שאני פוגש. מה זה, שואלים אותי, הרבה אנשים שואלים אותי, מה זה בדיוק קיבוץ, מה אתם עושים שם? כי הרבה אנשים חושבים שבקיבוץ אתה רק עושה חיים ורק הולך כל היום לבריכה ורואה וידאו וכל זה. אז אפשר, מסבירים את זה, שיש שעובדים, שעושים הכל, זה כמעט אותו דבר כמו בעיר, רק שזה... אתה צריך להסביר שאתה צריך עובד בקיבוץ. פעם חשוב שבקיבוץ רק עובדים. כן. לא, עכשיו יש דעה אחרת לגבי קיבוץ. שמה? שעושים חיים, מה אתה אומר? איך המשפחה שלך מתייחסת לזה? המשפחה... יש מי שמסתייג מהרעיון, מהכיוון. יש מי שאומר שבסך הכל ההחלטה היא בידיים שלי ואני הוא זה שיחליט. אבל אני אומר שמשתדלים לתת את ההרגשה שאם אתה רוצה לחזור אתה תמיד מקובל ורצוי ותמיד יש הצעות טובות ותמיד מנסים לפתות על מנת לקרב יותר הביתה. אבל בסך הכל נותנים לי כלומר, ההרגשה היא שתחליט מה שאתה רוצה. אתה רוצה לחזור הביתה, אתה מקובל תמיד בידיים פתוחות ובחום ובתנאים החומריים והרגשיים והכי טובים שיש שם. זה ההרגשה שלי. זהו, עכשיו. למה אני פה? למה אני אוהב להיות יותר בשפעים ולא בבית? אני חושב ש7 שנים שאני פה באמת עשו את שלהם. יש לי רגשות למקום, אני אוהב את המקום. מה אתה אוהב בשפעים בעצם? אם היו מבקשים ממך, נניח אתה נוסע לחוץ לארץ, והיו מבקשים ממך תאר בבקשה, מה הם הדברים היפים שיש בשפעים? מה היית אומר? אתה צריך לתאר את המקום שאתה חי בו. מה היית אומר? למה? אתה יודע מה הייתי מתאר? את המסיבת יום הולדת שעשינו במפעל אברהם ביום שישי. ממש, אתה רואה דבר כזה, זה ממש הרגשה טובה לראות שאתה נמצא, אני נותן לך הרגשה שאתה נמצא במין משפחה כזאת גדולה שאם אתה צריך עזרה של מישהו אז כולם עוזרים לך ומנסים לגרום לך שתרגיש טוב יותר. גם בעיר זה כולם, כל אחד לעצמו. בקיבוץ זה פחות כולם בשביל כולם
נותן לך הרגשה יותר ביתית, יותר משפחה יותר גדולה. הכיוון שלי הוא די דומה לכיוון שלו. אבל. לא, אין בלי אבל. לא, אני שואל אותך, ביקשתי שתתאר מה היית אומר על שפעים כדבר, תגיד בבקשה למה המקום הזה מוצא חן. אני חושב שזה המסגרת, המסגרת הזו, עצם האורח חיים הזה, השקט הזה. יש גם שכונות שקטות בעיר. לא, זה לא זה. השכונה שלנו לא הכי. הזמן של... אני אומר, אני אוהב בשפעים בעיקר, אני זוכר כשהייתי יוצא מהבסיס, היו ימים שהייתי הולך הביתה, והיו ימים שהייתי מחליט לנסוע הנה. ואני זוכר את הימים שהייתי מחליט לנסוע לשפעים, אז הייתי ממש משתדל לצאת מוקדם יותר. למה? לברוח מכל הרעש הזה, מכל המולה, מכל להתעסק בכל מיני דברים שלא חשובים. לבוא לפה ולהיות עם החברים, לרצות להיות יותר במסגרת הזו. מפני אני מאמין שבמסגרת הזו אתה לא מתעסק בדברים תפלים, אתה לא חושב על לשלם דברים, אתה חושב על... יש לך זמן להתעסק בדברים היותר חשובים. מה אתה עושה בדברים? היום האמת היא שאני לא עושה הרבה, כי אני מרגיש די עייף אחרי השירות, וקצת קשה לי להתרגל לעבודה, אז אני חוזר ממש עייף מהעבודה. אין לי הרבה כוחות, אני מרגיש ככה, אבל אני מאמין שזה יבוא עם הזמן, כי לפני השירות זה לא היה. הייתי ממש עם הרבה יותר אחרי העבודה, והיום אני קצת יותר עייף. זה בטוח לא גיל, אבל זה עניין של הרגלים. אני אשאל לכם שאלה כיוון אחר. אני זוכר כשהייתי מזכיר הייתה שאלה, אם כשאתם תשתחררו וצריכים לדאוג לכם בחדרים, צריך שהחדרים יהיו אחד על יד השני או לפזר אתכם בתוך נניח השכונות. והיה מי שאמר, תראה, צריך לפזר כי החבר'ה שלכם היו החבר'ה שלנו, הלכתי לשאול אתכם, מה אתם חושבים? תעזרו לי לחשוב. אז אני חושב שאמרו, תשמע, צריך למחוק את השם הזה שחר. אני רוצה להיות איציק שמיציק, אני לא רוצה להיות איציק משחר, אני רוצה להיות איציק חבר משחר. והיה מי שאמר, לא, אני רוצה להיות שייך לקבוצה. מה אתם אומרים בשאלה הזאת? לדעתי זה טעות להגיד שמחוק את השם הזה. לא את השם, אתה לא הולך. כן, הבנתי את הקבוצה הזו. לדעתי שחר זה מושג שצריך להישמר. למה? מה הוא חשוב לך היום? שחר זה לא רק אני, שחר זה גורם שהוא מורכב מאוד וקשה לי להעביר את זה. לדעתי חשוב מאוד שאנחנו כקבוצה נשאר פה כקבוצה. למה? תסביר, אני מבין, אני רוצה שתסבירו למה. קשה לי להעביר את זה. אז תגיד אתה משהו. מה אתה אומר? אני לא יודע, אני חושב שזה לא כל כך משנה אם אתה תשים את כולם באותו מקום או שתפזר את כולם מכולם. אם הם אנשים הם פתוחים לקבל חברה חדשה או גילים אחרים, אז יקבלו את זה בשמחה. אם לא, זה יהיה קצת קשה, זה לא קשור אתה לא עונה לשאלה ששאלתי. כן. השאלה ששאלתי היא כזאת, אני לא מדבר איתך באופן פילוסופי, אני מדבר איתך באופן ענייני. נניח אני מזכיר יכול לבוא ולהגיד, תשמע, אני אחזור לראשית השיחה. מה, כשהחבר'ה יחד הם כמו מלפפונים חמוצים, אחד נעשה לו חמוץ, עושה מיד חמוץ לכל הסיר. בוא, נפזר אותם, למענם. למה אני צריך שאם הוא נחמץ, יחמיץ מחר בבוקר אותך, או להפך? למה? לעומת זה, אומר איציק, אומר תשמע,
יש בזה חשיבות בעיניי, שהמסגרת של שחר תישמר, שהיא לא גמרה את תפקידה, היא לא דבר שזרוק אותו לפח אשפה. אני היום חבר קיבוץ אומנם, או מועמד, לא חשוב. אני עובד ברפת, אתה עובד בבית חרושת, אבל חשוב לי שבתוך העסק הגדול הזה ששמו שפעים, שחר תישמר, שתישאר לזה מהות. אז אני שואל, אתה חושב שצריך שתישאר לזה מהות, או כן או לא? זה ברור שצריך שתישאר לזה. למה? כי תראה, גם אם תנסה להפריד, כאילו אם תפזר את החבר'ה, זה תמיד תישאר קבוצת שחר, ותמיד, אם ירצו להגיד לאיציק משהו, זה יגידו, אתה שייך לקבוצת שחר, בכיתתך, בחוויה הקודמת. בכל דבר, אפילו אם תהיה בגיל 30, זה אותו דבר כמו שקורה אותך, כשרוצים לתת דוגמה לך, אז אומרים לך בין כיתתך או בין קבוצתך. זה היחס, אני אחליף לך את זה. אני זוכר, שוב, אני בכוונה משתמש בדברים שאני זוכר. אני רוצה, יש לי משהו להגיד. בבקשה. אני אומר, אני חושב שחשוב לשמור על שחר, או בכלל על כל תת קבוצה. מפני שלעיתים כשטוב לנו, אנחנו לפעמים ככה שוכחים משחר או שוכחים אני רואה את החבר'ה שלנו לפעמים כשהם פונים לרכז רכב ומבקשים אוטו, אז הוא אומר שחר, מה אתה מסתכל עלינו שם? אבל אני מאמין שאם פעם תהיה בעיה ויש משהו שקצת מעיק על מישהו, אני זוכר, אתה נתת פעם דוגמה, אני זוכר את השיחה הזו, אתה נתת דוגמה שבמלחמת יום הכיפורים אתה נעזרת בתתי קבוצות האלה, זה עזר לך המון, ובסך הכל אני חושב שבשביל דברים כאלה... אני שואל בדיוק את הדוגמה, אבל אני שואל אותך, זה היה נכון אז. אבל אני שואל, אני אחריף את זה. אתה יודע מה אני רוצה? אני אחריף את השאלה. אין לי כל ספק, כמי שמחינך הרבה שנים ומכיר קבוצות של המסגרת הכיתתית, הייתה חשיבות של תמיכה במשך השנים, גם אחרי שאנשים למדו את זה. אבל שחר באיזשהו מקום, לפי מה שאתם אמרתם, פתחתם את השיחה. למשל, אם, אני יודע, חיים ידפק בחדר, אז הוא יגיד לי, כן, אותי דופקים, נניח. צריך תמיד להבדיל, יש לפעמים דברים קטנים, כמו שנושא רכב, כל מיני דברים כאלה. זה אתה צריך להתייחס לכל בן אדם, בתור בעיה שלו פרטית ואישית. אבל יש לפעמים, למשל, כמו הבעיה של החדר, אז אנחנו רואים את זה, והוא בתור בחור שגדל איתנו בין כיתתנו, בין הקבוצה שלנו, אז אנחנו תומכים בו, אם אנחנו חושבים שזה צודק. אם זה לא יהיה צודק, אז אנחנו לא נתמוך בו, זה ברור. אבל ברגע שאנחנו... אתה לא מוכן להגיד שכל דבר שבן שחר יעשה, אתה תסמוך. לא, חס ושלום לא. יש דברים שאני לא תומך בהם. יש הרבה מאוד דברים שאני לא תומך בהם, אני אומר את זה לכולם, ואם אני אומר מה שאני חושב. אבל אם אני חושב שזה צודק, זה תמיד זה ברור מאליו שאני אעזור לו. אתה יודע מה, גם אם חיימי או כל בן אדם אחר תהיה לו איזה בעיה, ואני חושב שהוא צודק, אז אני אבוא ואתמוך בו. זה דבר אחר, אבל זה עניין אחר. זה גם אני אעשה. השאלה היא, תזכור שהנושא הוא מה התפקיד שממלא היום המושג שחר, לא התפקיד שהמושג מילא לכם בעבר, אלא היום, במה התפקיד? אז אני אשאל אתכם ככה, האם למשל העובדה שלחלק מכם יש הרגשה שאין משפחה מאמצת נניח, אין גג חוסה, וגם בקיבוץ עם כל השוויון אתם אומרים טוב שיש גג חוסה, אז הקבוצה מהווה איזושהי תמיכה חוסה, היא משהו מביא את החסר לבני המשק נותן את המשפחה? אני חושב שכן. לדעתי כן. זה נכון להגיד את זה? אפשר להגיד את זה. כי אני לא יודע, אני לא מעורב הרבה בחברה של החבר'ה האחרים שהם לא בני כיתתי. אני לא יודע איך זה הולך. למה דרך אגב?
בלי שום קשר, כי... ויש לי קשר עם חבר'ה צעירים אחרים, אבל לא, הם לא חברים שלי, אולי בגלל שהם לא בגיל שלי או כל מיני סיבות אחרות. יש לי את החברים שלי וטוב לי איתם, ואני... מי זה החברים שלך? בני כיתתי. משחר. משחר, במקומות כאלה. לא, אני שואל אם יש יותר צעירים או יותר מבוגרים. מבחינת חברים? כן. אני לא יודע אם לקרוא לזה חברים, אבל יש לי הרבה קשרים עם אנשים מבוגרים, זקנים, חבר'ה בעבודה, חבר'ה בכל מקום. זאת אומרת, אבל עם הצעירים? הצעירים, יש לי קשרים עם כמה חבר'ה. מה אתה אומר? גם במסגרת של החברים שלי? כן. אני מרגיש שחברים שלי זה שחר. אין לי חברים אחרים. לא? יש לי קשרים עם בני משק, יש לי קשרים עם חברי הכיפה. אבל אין לך בני משק שאתה נכנס לבלות אותם בחדר? שאתה הולך לבלות אותם בערב בחדר? אולי עכשיו יהיה יותר בגלל העבודה, בגלל יותר מעורבות בחיים. לפני שהתגייסנו, באמת היו ניצנים של פה ושם. זה התחיל במסגרת של המקום עבודה, ואני מאמין שזה היה מתרחב. היו ניצנים כאלה. אבל זה נבלם כי מהר מאוד התגייסנו ולא היה זמן לכאלה דברים. בגלל שהתגייסנו וגם ריחוק, יותר נשארנו חברים בינינו. יש לך הצבא, אני קובע עובדתית, לא נוצרה חברה מעורבת של בני משק ובני שחר. יש לכם איזה הסבר?